Grab saved production. Yeah. כתבתי את השיר בגלל שאני אוהב אותך. זה הלב, אבל בראש. לב, לב, כל כך שונא אותך. יו, תקשיבי. ילדה, אהבתי אותך ועוד חודשיים מרים זרקתי איתך לפח, היינו מחוברים כל כך וכל שיקה שלך התאהבתי שוב בך. זה כולה פסק זמן שלקחתי, מתוקה אותך עוד לא שכחתי. כבר את רצה לגבר אחר, משהו פה לא מסתדר ועוד רצה אליו, את יודעת שהוא לי חבר והוא איתך זורם עוד מולי. אני מת מאלף, לך תזדיין אתה לא חבר, תשתחרר אני אכניס לך לקבר בתוך האדמה יותר מ1000 מטר. יו ואת שאהבתי, את לא מבינה, אני עדיין אוהב, אבל את מתנהגת כמו זונה ואת עוד בוכה, אני לא מבין איך נשקת אותו. מה עבר לך בראש? את אפילו לא מכירה אותו. את חושבת שאני מקנה? אז לא, תפסיקי לבכות, רק לא, כי הוא לא יעזור לך. טיפשה, אני זורק אותך, כל הימים הטובים איתך אני לא שכחתי, אבל עלייך כבר לא בא לי, כי את מהראש כבר יצאת לי. מה, את לא חשבת עליי באותו הרגע? מה יקרה? אני לא יודע, אולי אני אשתגע, את יודעת שזה פוגע? נוגע לי בלב במקומות חשוכים ומאיר את הכאב. אולי את חושבת שזה סתם, אם אני אצא לך מהראש שזה יהיה מטומטם. מסד מרים את פעימות הלב, אני גם בן אדם כמו כולם שאוהב, אבל כבר אין לו לב. חצית אותו לשניים, אני לא יודע מה יקרה איתי בעוד שעתיים. אולי אני אמות מכאב, אני לא בטוח, אבל אני חושב יושב לבד בחדר, מזיל דמעה. תגידי ילדה, מה עשיתי לך רע? אבל עזבי, את יודעת שאני אהבתי אותך יותר מאת עצמי, זה כבר לא חיוני. אל תשחקי איתי במשחק הכוחות, אני יכול להשיג יותר מ1000 בנות, את יודעת, אבל זה לא חשוב. במקרים אחרים הייתי עצוב, אבל מה שחשוב שלעולם אלייך לא אשוב. שוב. Yeah.